אוקיי, אז חברים, אז אני עומדת להכין לכם עוגה לכבוד ה-21 עוקבים. אז אני הולכת להכין לכם עוגה וחמניות מאוד טעימה. אני חושבת שהיא תהיה טעימה. אז בואו נביא את המצרכים. הבאתי את המצרכים, אז בואו נכין. אומייגאדנס, זה מטורף וחמור. אני רוצה לאכול את זה. ולכן, אוקיי, אני סופר מתרגשת, זה ממש יפה. בואו נדליק נר לכבוד ה-21 עוקבים שלנו. זה הדבר העוגה הכי טעימה שטעמתי בחיי. אוקיי, אני מה זה נהניתי להכין איתכם עוגה. אוקיי, ותכתבו לי בתגובות איזה עוד סרטונים תרצו שאעשה לכם, ואני צריכה לקנות גם בלנדר. אוקיי, ביי. או שזה בלנדר, אני עדיין לא יודעת. אוקיי, ביי. ביי.